עוד יום מתחיל. השעון מצלצל, אבל העייפות היא תמיד כאן. תלמידי שכבה י"ב מוצאים את עצמם במרוץ בלתי נגמר בין העבודה לבית הספר. ללמוד, לעבוד, ללמוד, לעבוד. בסוף הכל מתערבב ביחד. ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבותה, עבודה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח ביתה? אז 3-4 ולמנוחה. היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3-4 ולעבודה. האהבה היא תציל אותך. 3-4 אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז 3-4 ולאהבה. רק היום! 3-4 אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מי אתה? אז 3-4 ולאהבה. היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. ללמוד, לעבוד, ללמוד, לעבוד. היי